שלום לכולם, מה העניינים? זה כיף לראות כל כך הרבה אנשים. תודה רבה שהצטרפתם לוובינר של ויגן פרנדלי. אנחנו ממש עוד שנייה נתחיל, בינתיים אני אספר לכם שנתחיל את הוובינר עם הרצאה שלי, שדבר באמת גם על מה שקורה עם הקורונה כמובן, אבל גם קצת מעבר. מיד אחרי זה תהיה סדנת בישול של ענת רשף גלעד, שזה החלק הבאמת טוב של הוובינר, וזהו. אז לא נעשה היכרות אישית, יש פה באמת המון אנשים, למעלה מ-100 איש, שזה באמת מדהים, ונראה לי שתכף אפשר להתחיל. אחלה. אז היום אנחנו נדבר בעיקר על כל מה שקשור למחלת הקורונה, ואיך זה ישפיע, איך זה ישליך על, על, על מה שאנחנו רוצים, להגיע לעולם טבעוני. אבל לפני זה נדבר על כמה דברים. נתחיל בדברים טובים, תן איזושהי סקירה ממש קצרה לגבי מוראות שהיו בשנה האחרונה. אז נתחיל באמת עם דברים טובים, כל מיני מגמות שאנחנו רואים, אז אם זה בפן הבריאותי, שאנחנו רואים אלפי רופאים שיוצאים ומבקשים לתייג את מוצרי החלב כמסרטנים, תמונה מאוד מפורסמת, אופציות טבעוניות שיוצאות בכל הרשתות הכי גדולות בעולם, שהיום אנחנו נראינו מובן מאליו, אבל עד לפני שנה זה באמת היה פריצה דרך, ההנפקה של ביונד שיצאה לבורסה ושברה כל שיא אפשרי כמעט, בפן האקטיביסטי, אנחנו רואים אלפי אנשים שצועדים בלונדון למען בעלי חיים, שזו הייתה ההפגנה הכי גדולה אי פעם שנעשתה באירופה, אחרי ההפגנה שנעשתה כאן בארץ. כל מיני חוקים על איסור של מכירות פרווה, וכמובן התערבות גלובלית מאוד מאוד גדולה בכל מה שקשור לאקולוגיה. מי שהוביל את זה, זו הייתה באמת גרטה. נערה בת 16, שהיום כבר בת 17, שעשתה מהפכה תודעתית מדהימה. מה קורה בארץ? אז גם פה יצאו המון המון מוצרים טבעונים חדשים, בין היתר טיבול שמוציאה את הביצים מהמוצרים שלה, שטראוס שיוצאת עם נוזל, שהוא אפליקציה מעולה לתחליף ביצה, יכול להיות גם כחביתה, אבל גם כתחליף ביצה במאפים למיניהם. לגמרי פיתוח מעניין, וכמובן מאפי ניר יוצאים עם ליין חדש של מוצרים 100% טבעונים, ביצים וגבינות, ועכשיו ברצינות קצת, לא יודע אם אתם זוכרים, אבל ממש באותו חודש, בחודש אחד, כל רשתות המזון המהיר בארץ, בורגר קינג, בורגר ראנץ' ומקדונלדס, יצאו עם המבורגר טבעוני, שזה באמת די מטורף, ואפילו המנכ"ל של זוגלובק, אלי זוגלובק, מצהיר, למרות שהוא היצרן, אחד הגדולים בארץ של בשר, שהעתיד של החברה שלו הוא טבעוני. באמת די מדהים. אז הרבה חדשות טובות, הרבה דברים שקורים, הרבה דברים שמתפתחים. יחד עם זאת צריך לזכור באמת איפה אנחנו עומדים ומאיפה הכל נובע. אז באמת, הכל מתחיל מזה שאנחנו, כמו שאתם יודעים בוודאי, יש לנו בעיה מאוד גדולה בעולם, שאכילה של מוצרים מהחי פוגעת באיכות הסביבה, פוגעת בנו, וגם בבעלי חיים כמובן. אני מנחש שרוב האנשים שנמצאים פה הם טבעונים, ובעיית טבעונות מטעם מוסר, אז באמת בשנים הקרובות, עד 2048, הצפי זה שמספר מטורף של בעלי חיים לצערנו ימות, אבל גם הפן הבריאותי, לא יודע אם אתם יכולים לקרוא את זה, אבל באמת אכילה של מוצרים מהחי, זה מהגורם העיקרי לשלושת הרוצחים, גם סרטן, התקפי לב ושבץ מוחי, אנשים שצורכים כמויות מאוד גדולות של מוצרים מהחי, בדרך כלל חיים פחות, וזה לא רק הזמן שאנחנו חיים, זה גם כמובן האיכות של החיים, אם זה כל מיני בעיות בריאותיות וקשיים למיניהם, אז זה גם כן פקטור מאוד משמעותי, שאנחנו נרחיב עליו ממש עוד מעט. וכמובן בפן האקולוגי, אולי האימפקט הכי דרמטי שיש על כדור הארץ, שישפיע על חברות וממשלות, דרך הקרוב ובינוני. אז באמת, קודם כל, באמת, התעשייה של מזון מהחי היא מאוד מאוד לא יעילה,
צריך המון המון שטח בשביל לגדל את האוכל של בעלי החיים ואת בעלי החיים עצמם, אז כמעט חצי מהשטח היבשתי של כדור הארץ מוקצה, מנוצל בשביל באמת התעשייה הזאת. הכחדה של מינים, אז עד 2048 כמעט כל המינים בים יכחדו, ייעלמו, שזה חלק מהותי בכל השרשרת האקולוגית, ברגע שאנחנו, ברגע שהים שלנו מת, אז גם אנחנו נלך בעקבותיו. וכמובן, כל מה שקשור לפליטת גזי חממה, אז עוד מדוח של אום ב-2007, מדברים על זה שהפליטת גזי חממה שמגיע מהמשקים התעשייתיים, גורם ליותר נזק מכל הרכבים ואוניות, מטוסים, ספינות, הכל ביחד. הערכה שמרנית מדברת על 18%. וכמובן, כפועל יוצא של ההתחממות הגלובלית, אז אנחנו רואים כל מיני שריפות ענק שבאמת קורים בכדור הארץ. ממש לפני כמה חודשים, השריפות שהיו באוסטרליה, גרמו למוות של משהו כמו 2 מיליארד בעלי חיים. היו גם שריפות ענק באמזונס, זה היה בעיקר בשביל לפנות עוד שטח, לגדל באמת מזון לבעלי חיים במשקים התעשייתיים. הגרף הזה שנראה קצת מורכב, קצת מסובך, הוא למעשה מראה את הקצב של העלייה בטמפרטורה של כדור הארץ. אז כמו שאתם רואים, מ-1960 ועד היום, כדור הארץ עלה בממוצע של למעלה ממעלה, ומדענים מדברים על זה שברגע שנגיע לעלייה של לפחות מעלה וחצי, אז מאותו רגע אנחנו ניכנס לאיזשהו סוג של נקודת אל חזור, שמאותו רגע יהיו המון אסונות טבע והמון המון דברים שיקרו, שיהיו הרסנים לכדור הארץ. אז בעצם אנחנו מדברים על זה שמדענים מדברים על זה שיש לנו סוג של חלון הזדמנויות בין 2030 ל-2052, שאם בתקופת זמן הזו לא נעשה שינויים מהותיים, אז אנחנו נהיה בבעיה מאוד מאוד גדולה. הבעיה העוד יותר גדולה זה שהצפי זה שהצריכה היא לא אמורה לרדת או להישאר אפילו באותו מקום, היא אמורה להכפיל את עצמה ב-30 שנה הקרובות, לא רק באוף אלא גם בביצים, בקר, שזה נובע לאו דווקא בגלל מה שקורה בישראל או מה שקורה באנגליה או מה שקורה בסקנדינביה, זה בעיקר נובע מהמדינות המתפתחות, ששם באופן מעניין צורכים הרבה פחות בשר, במדינות המערביות, אבל הקצב העלייה בצריכה פר נפש עולה בצורה משמעותית. אפשר לראות שמ-1980 הכמות של כל בן אדם צורך בשר כמעט שילשה את עצמה, לעומת המדינות המפותחות, ששם זה רק עלה בכמה עשרות אחוזים בודדים. עוד נתון שהוא סופר, או תחום שלם, שהוא סופר מעניין וסופר חשוב שכמעט אף אחד לא מדבר עליו, זה כל מה שקשור לעמידות לאנטיביוטיקה. אז לא יודע כמה אתם יודעים את זה, אבל יש, אבל כמובן אנחנו מגדלים את בעלי החיים במשקים תעשייתיים מאוד צפופים, עם תנאים מאוד קשים, מן הסתם הם נהיים מאוד חולים, החקלאים לא רוצים שהמשקים שלהם יפסידו כסף, אז הם נותנים להם כמויות עצומות של אנטיביוטיקה בשביל שהם יישארו בחיים פחות או יותר עד השקעה. מדברים היום שבין 70-80% מכל האנטיביוטיקה שמייצרים בעולם, הולכת לא לבני אדם, היא הולכת לבעלי החיים המשקים התעשייתיים. מה שיוצר אצלנו, אחרי שאנחנו אוכלים את בעלי החיים האלה, סוג של עמידות לאנטיביוטיקה, והדבר הזה צפוי בעשרות שנים הקרובות, להפוך להיות אחד הדברים הכי משמעותיים, גורמי התמותה העיקריים בעולם, אפילו מדברים על זה שזה יהיה גורם תמותה מספר אחד, יותר מכל חולי הסרטן שימותו כל שנה. זה תחום מטורף, שכבר מתחיל לקרות עכשיו, ואף אחד כמעט לא מדבר עליו. אז יהיה מאוד מעניין לראות איך הדבר הזה יתפתח ואיך הוא ישפיע על דברים נוספים. עכשיו בואו נדבר באמת על מה שקורה עם המגפות העולמיות. אז באמת, בתכלס כבר מדצמבר, מגפת הקורונה פגעה את החיים שלנו. זה התחיל כמובן בסין, ואז המשיך לאירופה, ארצות הברית, וגם לשאר העולם. חשוב להבין שהדבר הזה, המגפה הזאת היא לא משהו שקרה, שעכשיו זה פעם הראשונה שהדבר הזה קורה. אפילו מאז, רק במאה השנים האחרונות,
היו מספר רב של מגפות, שכמעט כולם הגיעו באמת מבעלי חיים, מוטציות שעברו מבעל חיים קפצו לבני אדם. אז כמובן אנחנו מכירים את השפעת הספרדית ב-1918, אנחנו מכירים את שפעת החזירים מ-2009, שפעת עופות, הסארס מ-2003, שהיא גם המשפחה של הקורונה, וגם המרס, שזה המשפחה של הקורונה, אבל היא פחות מוכרת קצת, שהייתה באזור 2010, אם אני לא טועה. ועכשיו כמובן הקורונה, COVID-19, שבאמת עכשיו משתקת את כל העולם. ומי שלא מכיר, אז למעשה מדברים על זה ש... עוד פעם, יכול להיות שזה, שזה קצת לא בדיוק זה מה שקרה, אבל מה שמדברים, בסבירות גבוהה, שזה איזושהי מוטציה שנוצרה בעטלפים, שמשם קפצה לפנגולין. החיה הזו שאנחנו כמעט לא מכירים בארץ, אבל היא מאוד נסחרת ונאכלת בכמויות עצומות, מיליונים, בשווקים רטובים, בעיקר באסיה, מדינות כמו סין, הונג קונג וכו'. וכתוצאה מזה שבני אדם נחשפו, אכלו את הבעל חיים הזה, אז המחלה התחילה להתפשט. אתם כמובן עקבתם אחרי מה שקורה בסין בינואר, למרות שהמחלה פרצה שם בדצמבר, זה היה מתחת לרדאר, לא התקינו את ארגון הבריאות העולמי מספיק מהר, ובינואר כבר היו כמויות מטורפות של אנשים שנדבקו וגם מתו. הרבה מדינות מערביות מדברות על זה שהדיווח הוא לוקה בחסר, זאת אומרת, המספרים היו הרבה יותר טובים, ויחסית מאוד מהר קפץ גם לאירופה ולשאר העולם. היום יש למעלה מ-200 מדינות שיש בהם אנשים עם קורונה שחולים, וקרוב למיליון אנשים שנדבקו בעולם כבר עכשיו עם נגיף הקורונה, למעלה מ-30,000 מתים, אולי אפילו 40,000 מתים, ממש עוד מעט, וקצב הגידול בהדבקה, למרות שעשרות מדינות נמצאות בהסגר, קצב הגידול ממשיך לעלות. אם לפני 10 ימים היה משהו כמו 10,000 איש חדשים שנדבקו בעולם, היום אנחנו מתקרבים ל-100,000 איש חדשים שנדבקים בעולם. אז באמת אנחנו מדברים על השלכות הבריאותיות. יש באמת צפי שנגיע למעלה ממיליון, לכל הפחות מאות אלפי מתים, אבל לגמרי זה יכול גם להגיע למיליוני מתים, בטוח עשרות מיליוני חולים. למרות שמדברים באמת על זה שזה פחות מסוכן לאנשים צעירים, לעומת אנשים מבוגרים, עדיין אנחנו רואים אנשים שמחוץ לקבוצת הסיכון שנדבקים, מגיעים לבתי חולים. האיחוד של המחלה בניגוד לשפעת, בין היתר, זה שבעוד ששפעת אחוז מאוד קטן מאנשים מפתחים תסמינים קשים ומגיעים לבתי חולים למצב בינוני או מצב קשה, פה אחוזים יחסית מאוד גבוהים מסתבכים ומגיעים למצב בריאותי מאוד קשה. למעלה מ-15% מהנדבקים מגיעים באמת לבתי חולים. אז מחלה לא פשוטה בכלל, ודווקא בגלל שיש גם, זאת אומרת, יש את הדיפרנציאציה הזאת בין אנשים שהם קבוצה שהיא בסיכון, וקבוצה שבסיכון נמוך יותר, והרבה פעמים לפעמים אפילו אסימפטומטיים, יש להם תסמיני, יש להם את המחלה, את הנגיף, הם אפילו לא יודעים על זה, וגם כמו כן שהמחלה דוגרת, יכולה לדגור עד שבועיים בגוף, אז זה סוג של סערה מושלמת שמאפשרת לנגיף הזה להתפשט מאוד מאוד מהר בקרב הרבה אנשים, ולהיות מאוד קטלנית. זאת אומרת, האבולה למשל, ששם יש 30% תמותה, בגלל שהתסמינים מאוד קשים כבר בהתחלה, אז אנשים יותר קשה, הם ישר מושבתים למיטה וקשה להם להדביק הרבה אנשים, בניגוד לקורונה. יחד עם זאת, למרות שהפקטור הבריאותי הוא מאוד משמעותי, אז כל מה שקשור לפן הכלכלי, זה הפן שאנחנו צופים שיהיה יותר משמעותי ויותר דומיננטי בעולם, לפחות בשנה הקרובה. זאת אומרת, בסופו של דבר, במיוחד בגלל שמדינות נזרות ועושות סגרים למיניהם, אז יהיו אולי 1% מהאוכלוסייה, 5% מהאוכלוסייה שידבקו, כמה אלפים או 10,000 שימותו, שזה באמת נורא והיום. אבל כנראה שזה לא יהיה הרבה מעבר לזה, בגלל שכבר כמעט כל מדינות העולם הבינו מה צריך לעשות בשביל לעצור את ההידבקות ההמונית. יחד עם זאת, רוב מדינות העולם לא לגמרי הצליחו להבין
מה לעשות עם הבעיה הכלכלית. כי הפתרון שלהם כרגע זה לסגור את המשק, לעשות סוג של עוצר, מה שמשבית תחומים שונים של כלכלה, תחומים שלמים של כלכלה, סקטורים שלמים נמחקים, אבטלה ענקית, הפסד כספי מטורף למשק, גירעון מטורף בכל מדינה, וזה משהו שבאמת יכול להביא מדינות רבות לקריסה כלכלית, וגם בזמן יחסית קצר. אז זה איזשהו פקטור שהוא סופר משמעותי, וכנראה הוא יקבע את הטון בחודשים הקרובים, ויהיה מאוד משמעותי בשביל להבין איך עכשיו מדינות מתפתחות ומה הן עושות כנגד. טוב, אז מבחינת, עכשיו בשביל לנסות להבין קצת איך ההתפרצות משפיעה על התעשיות מהחיים, אוקיי? אז באופן כללי, איזשהם כללי עצמא, אנחנו רואים שאנשים, שיש עלייה מאוד גדולה בצריכה של מוצרים מהשוק הקמעונאי, זאת אומרת סופרמרקטים וכו', וירידה מאוד מאוד גדולה בכל מה שקשור, כל מה שזה לא זה, זאת אומרת, אם זה מסעדות, אם זה מקומות עבודה, בתי מלון, כל מקום שהוא כמעט לא צריכה מהסופר, צריכה ישירה מהסופר, אנחנו רואים ממש התרסקות מוחלטת, לעומת עלייה באמת בצריכה הקמעונאית. אז באמת כפועל יוצא אנחנו יכולים לראות כל מיני כותרות שעלו בשבועות האחרונים, אז למשל בבריטניה שהתעסקה ביבוא להרבה מדינות, סליחה, בייצוא להרבה מדינות, בין היתר לסין, אז ממש רואים שתחום שלם שם שנפגע בצורה מאוד משמעותית, גם מן הסתם הרבה מהדגים מגיעים למסעדות, בתי מלון וכו'. אז אפשר לראות שזה יכול להשפיע בצורה דרמטית על מספר שווקים. קנה לגבי כל מה שקשור באופות. יחד עם זאת, מוצרים מהצומח, שהרבה מהם הם יותר מוצרים שהם ארוזים, מוצרים שנמצאים בסופרים, שם דווקא רואים שיש עלייה מאוד גדולה. נתונים שהגיעו מנילסן, שזה איזשהו גוף, איזשהו ארגון שמתחבר לקופות הרושמות, בין היתר גם ארצות הברית, עשו ממש איזושהי סקירה של עלייה במוצרים, במחירות של המוצרים, וראו שהמזון הצמחי בצורה משמעותית מרגע פריצת המגפה, הייתה שם עלייה דרמטית במחירות, הרבה יותר מכל התחומים של מוצרים מהחיים, ביצים ודגים וחלב וכו'. גם שם בתחום של הסופרים הייתה עלייה חד משמעית בעשרות אחוזים, אבל זה לא כמו עלייה שהייתה במוצרים מהחיים. אני לא יודע אם זה, אני לא חושב שהסיבה לזה זה בגלל שאנשים פתאום עכשיו החליטו לעבור לטבעונות במהלך הקורונה, אלא יותר פשוט כי זה מוצרים שמתאימים להקפאה או לימור, שמתאימים להרבה זמן, אולי ספציפית הביונד פחות, אבל הרבה מוצרים יבשים שהם טבעונים ברובם, אם זה אורז ופסטה וקינוע ועדשים וכו'. אז זה משהו שעשה טוב לשוק הצמחי. אפשר לראות גם כל מיני מגמות לדברים נקודתיים, שעכשיו הם קורים, אבל אפשר לצפות ניתן לצפות שבחודשים הקרובים השתנו. אז אנחנו רואים ביטול של כל מיני ענפי ספורט, שבין היתר גם פוגעים בבעלי חיים, אז אם זה הביטול של מרוץ הסוסים הלאומי הגדול, שזה נחמד לדעת שמשהו טוב יוצא מהקורונה, שבאמת יש תחומים שלמים שמפסיקים לנצל בעלי חיים, גם אם זה בזמן קצר. כמובן, כל מה שקשור למלחמת שברים, אז גם כן זה בוטה לחלוטין בספרד. וגם דברים יותר אופרטיביים שמדברים על חקיקה שאוסרת על אכילה של חיות בר, אז בסין, זאת אומרת, אני לא יודע אפילו תכף להגיד את השם של המדינה הזאת, במלאווי, אז הם ממש הבירו חוק שאוסר על אכילה של חיות בר. בסין, אם כל פעם שיש פורצת מגפה, אז הנושא הזה עולה לדיון. אנחנו יכולים לראות עכשיו שלמרות הקורונה, השווקים הרטובים חזרו לפעול, ואפילו הגיעו דיווחים מה-BBC שהם חוזרים למכור הטלפים, אבל ראינו מספר מדינות שכן הולכת לכיוון הזה. צריך לזכור שעדיין הקורונה זה משהו שהוא יחסית חדש, זאת אומרת, אנחנו עדיין בשלבים הראשונים, זה הגיע לאירופה רק בסוף אפריל, אנחנו עכשיו עדיין במרץ, זאת אומרת, העולם חווה את הקורונה רק חודש אחד, ואם במידה ולא תהיה תרופה עד סוף השנה,
או חיסון, אז כנראה שמדינות יעברו ממש משברים מאוד מאוד גדולים, שילוו אותם במשך שנים. זאת אומרת, כלכלות שגם אם יקרסו לחלוטין, הם יפגעו בצורה כל כך אנושה, שזה ילווה אותם שנים, ומדינות יקבלו, יצטרכו להסיק מסקנות מאוד מאוד קשות לגבי מה שקורה, אז זאת אומרת, גם אם עכשיו אנחנו לא רואים את כל המדינות רצות ומעבירות החוקים האלה, זה לא אומר שזה לא יקרה, אנחנו עדיין בשלבים מאוד מוקדמים של המגפה, ועדיין הרבה מדינות לא הרגישו את העוצמה שלה. עוד משהו שאנחנו רואים שקורה, אני מקווה מאוד שזה נקודתי, זה באמת גל של נטישות כלבים, שאחר כך מגיעים באמת לכל מיני בעיות, רואים את זה גם בארץ, גם בסין, גם במדינות נוספות. לעומת זאת, אנחנו גם רואים לא מעט אנשים שעכשיו, דווקא עכשיו בוחרים, לאמץ כלבים וחתולים, שזה מדהים. אנחנו מקווים שהמגמת הנטישה לא תמשיך. ובאמת, שאלת השאלות, זאת אומרת, איך הדבר הזה ישפיע? איך הוא ישפיע על העולם? עכשיו, כמו שאני אמרתי, אני חושב שמעבר לפן הבריאותי, שהוא יהיה קשה, הוא יהיה נוראי, מיליוני אנשים שימותו, או אולי קצת פחות, אבל באמת מספרים מטורפים, זה לא משהו שאנשים ישכחו במהרה, אבל הפן הכלכלי הוא מה שבאמת ישיר את הצלקות למשך 5-10 שנים, יכול מאוד להיות שהאירוע של הקורונה זה האירוע הכי משמעותי שיהיה במאה ה-21, משהו שבאמת דור שלם לא ישכח אותו, אז זה לכל הפחות יהיה אירוע מאוד מאוד משמעותי, שממשלות ידברו עליו המון זמן, אז כל מיני כיוונים שזה יכול ללכת אליהם. כיוון אחד, וגם פה צריך לחלק בין הצרכנים, בין האנשים הרגילים, לבין הממשלות. אז מבחינת הממשלות, פה אני כן צופה שיהיה הרבה יותר שיח, הרבה יותר מחקר, הרבה יותר דיבור על זה שלמעשה חלבון מהחי הוא מאוד בעייתי, כי הוא גורם באמת למגפות, והוא מאיים על הכלכלה וגם על הבריאות, וישקו הרבה יותר מאמצים, הרבה יותר משאבים בחברות שמפתחות חלבון צמחי, חלבון אלטרנטיבי, אם זה חלבון צמחי או אפילו או חלבון מעבדה, כמו סופר מיט שאתם בטח מכירים. ואז זה כיוון אחד שבוודאות אני רואה איך הוא קורה. לא יודע אם אתם יודעים, אבל בכל העולם עד עכשיו הושקע משהו כמו 400 מיליון דולר בבשר מעבדה, בחלבון מעבדה, שזה ממש סכומים זעומים. השוק של המוצרים מהחי נעמד במשהו כמו 2 טריליון דולר בשנה, אז רק פשוט שתבינו את ההבדלים. וגם השוק הצמחי, זאת אומרת כמו הביון ואימפוסיבל וכל החברות האלה, וגם כמה עשרות, השקיעו בהם עד עכשיו רק כמה עשרות מיליארדים, שזה עכשיו לסכום מאוד מאוד נמוך, אז אלה שני תחומים שיש להם הרבה לאן לצמוח, מבחינת תמיכה ותקציבים, ואני חד משמעית רואה את המורה הזה של הקורונה, בתור קטליזטור מאוד רציני, שיפתח את התחומים האלה, זה בתחום של השקעות, בתחום שכל מה שקשור לבריאות, אז אני צופה שיהיו יותר ויותר מדינות שבאמת יאסרו שווקים רטובים, יותר ויותר תקנות שמתייחסות לענייני בריאות במשקים התעשייתיים, אולי גם הרבה הגבלות חדשות שיגרמו למחיר של המוצרים מהחי להיות יותר גבוהים. אם עכשיו יש לך יותר הגבלות, יותר תקנות, זה בהכרח מייקר את העלות של התעשייה, וכפועל יוצא גם לצרכנים שהמוצר בסוף שהגיע להם יהיה יותר יקר. מבחינת הצרכנים, מבחינת האנשים של היום-יום, איך הדבר הזה ישפיע עליהם? אז לדעתי, מכיוון שמדובר במוטציה שהייתה בעת אלף, וקפצה לבעל חיים אחר שאף אחד לא מכיר, וזה היה בסין וכו', מבחינת רוב הציבור, 99.9% מהציבור, פחות יכיר את זה, פחות יש את החיבור בין האוכל שהוא אוכל ביום-יום, אוקיי? לבין המגפה שפרצה. אז זה לצערי מה שכנראה יקרה, אלא אם יהיה כל שנתיים, שלוש, אפילו 5 שנים קורונה. אז הציבור פחות יכיר את זה. ואנחנו באמת בויגן פרנדלי מנסים להבין מה אנחנו יכולים לעשות עכשיו בשביל לעלות מודעות,
אפשר לראות פה ושם, זאת אומרת, יש את הכתבה הזאת בוויינט, שאני לא יודע אם יצא לכם לראות, שבאמת מדברים על הקשר של צריכה של מוצרים מהחי, ההתעללות בבעלי חיים, התנאים הקשים שמחזיקים בעלי חיים, ואיך שזה משפיע עלינו בחזרה, איך שזה חוזר אלינו. אבל הכתבה הזאת הייתה יחסית בודדה, זאת אומרת, לא ראיתי כמעט אף אחרת, בתוך אלפי הכתבות ומאמרים שמדברים על בריאות ומדברים על כלכלה, ממש לא ראיתי כמעט אף מקום שמדבר על הקשר בין השניים. אז איזשהו יוצא מן הכלל שמעיד על הכלל הכתבה הזאת, וגם מראה את המודעות בקרב הקהל הרחב לגבי הקשר בין מה שאנחנו נותנים לבין מחלת מגפת הקורונה. מה שכן, אז אנחנו כן רואים שיש יותר ויותר יוזמות מארגונים טבעונים בשביל באמת להעלות מודעות לנושא הזה. כמו שאמרתי, עדיין הנושא הזה מאוד חדש, השיא עוד לפנינו, השיא הבריאותי בוודאי, ובטח ובטח שגם הכלכלי, אבל כבר עכשיו אנחנו רואים פרסומים על זה שהיוצרים של הדוקומנטרי What the Health ו-Cowspiracy מתחילים לעבוד על סרט דוקומנטרי חדש, שמדברת על הקשר בין תעשיית החי והקורונה. וגם אנחנו בויגן פרנדלי, אנחנו זיהינו הזדמנות, יש עכשיו תקופה שבה המון אנשים נמצאים ברשת החברתית, יש להם זמן פנוי, ומצד שני יש מעט מאוד עסקים שהם מפרסמים ומקדמים תכנים, אז באמת זיהינו הזדמנות לקדם תכנים שקשורים, שעשתה קשר באמת בין המגפה לבין האופן שבו אנחנו מתייחסים לבעלי חיים, וכמעט כל פוסט שאנחנו מעלים פשוט מקבל חשיפה מטורפת של מאות אלפי אנשים, ואלפי לייקים ומאות או אלפי תגובות ושיתופים, אז למשל אלינו, אתם יכולים לראות פה באמצע, פוסט היכרות למה גרם למגפה לפרוץ, זה קיבל כמעט 2,000 שיתופים, כמעט 10,000 לייקים, וזה הגיע לכמעט 500,000 אנשים, הפוסט הזה, וקידמנו אותו באולי 800 שקל, שזה כאילו די מטורף. ועוד פוסטים נוספים, אנחנו, עכשיו אנחנו נמשיך בשוטף, לפחות פעם בשבוע, לעלות תוכן מאוד מאוד איכותי, שמדבר על הנושא הזה ועושה את ההקשר, ולקדם אותו כמובן, בשביל שהגיע באמת למאות אלפי אנשים, ובסך הכל להגיע באמת למיליונים. ומעבר לזה, אני שמח לספר לכם שאנחנו רוצים לנצל את המצב, ובאמת לצאת עם איזשהו תשדיר פרסומות בטלוויזיה, בדומה למה שאמרתי על המדיה החברתית, אז גם פה יש מצב שבו הרבה אנשים צופים, רייטינג מאוד גבוה, זמן פנוי, מעט מפרסמים יחסית, ככה שגם העלויות אמורות להיות יחסית נמוכות. אז אנחנו עובדים בימים האלה על באמת לעשות תשדיר, אולי גם בטח ראיתם שפרסמנו בפייסבוק שלנו, ביקשנו מכם להציע לתת רעיונות, אתם עדיין מוזמנים לעשות את זה, אנחנו נשמח, ובימים הקרובים גם כן נעלה פוסט, אני חושב שזה יהיה תחילת שבוע הבא, ממש עם תשדירים, עם כמה אופציות, ששם אני מבקש מכם לתת פידבקים, ממש קבוצת ביקורת, הרעיון זה לקחת 500 אנשים שהם טבעונים בשביל לשמוע מהזווית שלהם איך הם רואים את התשדיר, ו-500 אנשים עם קבוצת ביקורת דווקא של אנשים שהם לא טבעונים, להבין איך הסרטון הזה משפיע עליהם. אז כבר אני משער שכבר שבוע הבא הדבר הזה יהיה. אם תרצו לקחת בזה חלק, אנחנו נשמח. אם תרצו להעביר את זה לחברים, קרובי משפחה שהם לא טבעונים, למלא את הסקר הזה, אז אנחנו אפילו יותר נשמח, כי זו הקבוצת ביקורת הכי חשובה. אז זה לגבי קורונה וכו' ומה שקורה. אם נפתח את הסקופ עוד יותר רחב, לדבר על מה שקורה, כי כנראה שהעולם לא יעבור לטבעונות בחודשים הקרובים בעקבות הקורונה, זה כן איזשהו מכה מאוד מאוד חזקה שהעולם הולך לקבל, שיהיה לזה אדוות, יהיה לזה הדף, יהיה לזה השלכות. אבל זאת אומרת, מעבר לזה באמת אנחנו, כמו שדברים שדיברנו עליהם לפני, באמת רואים שיש המון המון דברים שקורים שצריך לפעול. אז באמת מה התוכנית ברמה רחבה יותר של הוויגן פרנדלי, מעבר למה שאנחנו עושים עכשיו עם הקורונה? אז אנחנו מאמינים באמת שבסופו של דבר אנחנו צריכים לגרום לעולם לעבור לטבעונות. זה הפתרון, אנחנו קוראים לזה פתרון של עולר שוויצרי, כי ברגע שעוברים לטבעונות, זה נותן לך פתרון ברמה הבריאותית, זה פתרון ברמה האקולוגית, פתרון ברמה
כמובן המוסרית לבעלי חיים, וגם מלא מודעות להרבה דברים, עוולות אחרות. זה באמת העולם השוויצרי, המעבר לטבעונות. באמת המטרה של העמותה זה ליצור עולם טבעוני. אנחנו כן מאמינים שבשביל לעשות את זה, אז השאיפה זה להגיע לאיזושהי מסה קריטית, לאיזה אחוז גבוה של טבעונים מתוך האוכלוסייה. תוך זמן קצר קפצנו מ-1% ל-5%. אם נצליח להגיע בשנים הקרובות ללמעלה מ-10%, אז הדבר הזה יכול לייצר מומנטום טבעי מאוד מאוד חזק, שיתפשט גם לשאר האוכלוסייה. עכשיו, אנחנו הרבה משואבים את עצמנו, אוקיי, אז מה המקום שלנו? נגיד עכשיו ישראל תהפוך לטבעונית, 20%, 30%, 50%. איפה המקום שלנו? איך הדבר הזה משפיע על שאר העולם? כי אנחנו עדיין בסופו של דבר 0.1% מאוכלוסיית העולם. אז אנחנו מאמינים שבאמת אם נצליח להפוך את ישראל למדינה הטבעונית הראשונה בעולם, מעבר לאימפקט המטורף שיהיה בתוך ישראל, אנחנו למעשה נהפוך להיות קבוצת בדיקה, סוג של study case, שיראה מה קורה למדינה ברגע שיש אחוזים מאוד גבוהים של טבעונים, איך זה משפיע על הבריאות של המדינה, שזה נושא שעכשיו ילך ויגדל בצורה משמעותית. אם עד עכשיו, סתם כדוגמה, אוקיי? אם עד עכשיו נתנו למישהו כמו ליצמן להיות שר הבריאות במשך עשור, שכל קשר בינו לבין בריאות הוא לגמרי מקרי בהחלט, והזניחו לחלוטין, תודה לך, והזניחו לחלוטין את מערכת הבריאות, לא רק בישראל, בהרבה מדינות אחרות, אז עכשיו באמת יהיה דגש מאוד מאוד גדול לנושא הזה. אם זה בפן הסביבתי, גם כן לראות איך הדבר הזה משפיע על איכות הסביבה, שזה גם נושא שרק הולך וגדל, וגם כמובן איך הדבר הזה משפיע על הכלכלה, שזה הנושא שהולך להיות פשוט בפוקוס בשנים הקרובות, ממש עשרות מדינות יהיו במוד הישרדותי, ממש הישרדותי, בחמש-שש שנים הקרובות, וכמובן שהדבר הזה הוא ניסוי חברתי מדהים בשביל לראות איך זה אולי גם משפיע על הפשיעה, איך זה משפיע על אג'נדות חברתיות אחרות, אז זה משהו שיכול להיות באמת מדהים, ולייצר שינוי גדול ברמה גלובלית. עכשיו, ברמה הפרקטית, איך אנחנו מגיעים לזה? אז אנחנו מאמינים שאנחנו צריכים לפעול תמיד בשני אופנים. אחד, זה כל מה שקשור להנגשה של טבעונות, שזה דברים שאתם מכירים שאנחנו עושים, אם זה לסמן מוצרים בסופר, או לעודד מסעדות, להוסיף אופציות טבעוניות, לעשות אירועים מאוד מאוד גדולים שהגיעו בכל רחבי הארץ. זה צד אחד, יש עוד דוגמאות כמובן. ומהצד השני, אז באמת לפעול כל הזמן על העלאת מודעות. זאת אומרת, אם עכשיו מישהו יושב במסעדה, והנגשנו אותה, שמו את ההמבורגר של ביון, והמבורגר של אימפוסיבל, אבל יש את ההמבורגר האמיתי כביכול, הוא צריך בכלל להבין למה חשוב שהוא ינסה את ההמבורגר הצמחי, כשיש לו את הדבר כביכול האמיתי מולו. אז הוא צריך להבין למה זה יותר טוב לאיכות הסביבה, למה זה טוב לבריאות שלו, למה זה מציל בעלי חיים. אז כל זה נכנס תחת העלאת מודעות לטבעונות. כמובן, פרויקטים שאתם מכירים, סימון מוצרים, מסעדות, אירועים, וכמו שאתם יכולים לראות, העמותה מאוד מאוד גדלה בשנים מה שהיא נוסדה, מ-1,000 אנשים באירועים לעשרות אלפים, מכמה עשרות עסקים שקיבלו תותיו לאלפים, וכנה לגבי סימון מוצרים. וכמובן, בשנה האחרונה הגדלנו את ההנגשה שלנו, גם עם האפליקציה, שאתם בטח מכירים, ועם אתר מעסיק, שאותו אנחנו נותנים לחברות שהן ויגן פרנדלי כלפי העובדים שלהם במקום העבודה. כל מה שקשור להעלאת מודעות, זה כמובן הוויגן אקטיב, שאתם בוודאי מכירים. זה מודל באמת מדהים שמאפשר לנו להוציא פרויקטים מטורפים לדרך. אז המודל שלו מאוד מאוד פשוט. אנחנו, יש אנשים שמצטרפים לעמותה עם תרומה חודשית שהולכת באופן ישיר לפרויקטים שאותם אתם בוחרים. כל פרויקט, אתם ממש רואים את זה כמו Head Start, שאתם רואים כמה צריך לגייס, כמה גייסנו, מה המטרות של הפרויקט. ברגע שהפרויקט מגייס, הוא יוצא לדרך, ופרויקט אחר מחליף אותו. מה שמדהים זה שהדרך שבשביל להגיד לכם תודה, אנחנו נותנים לכם גם המון הטבות, הטבות קבועות בין 10% ל-50%, במאות בתי עסקים בכל רחבי הארץ, ככה שאתם יכולים לתרום כמה עשרות שקלים בחודש, ודי בקלות לחסוך את התרומה שלכם בחזרה, אפילו לדפוק קופה על הויגן פרנדלי, ולחסוך אפילו יותר מזה. אז זה באמת המודל. תוך זמן קצר, קרוב ל-4,000 אנשים הצטרפו לעמותה ולויגן אקטיב, מה שאפשר לנו לעשות פרויקטים מטורפים, אתם בטח זוכרים את השלט חוצות שעשינו באיילון, מצד בעלי החיים הגדול בהיסטוריה, מציאות מדומה עם המשקפי VR שאנחנו עושים בפעילות שטח ברחבי הארץ, ועכשיו באמת אנחנו רואים את הפרסומות בטלוויזיה,
יש גם את הרצאת ה-10 מיליון, שאנחנו רוצים לקחת הרצאה שהיא סופר אפקטיבית, שאיתה אנחנו מגיעים לבני נוער בכל רחבי הארץ, ופשוט לעלות על הרשת, לקדם אותה, ככה שתגיע לכמעט כל המדינה. פרויקט מהנדסי המזון זה גם כן פרויקט פוטנציאל מטורף. בשנה האחרונה הצלחנו לתוון למעלה מ10 מוצרים, הפוך אותם ממש לטבעונים, ועל ידי זה אנחנו חוסרים למעלה ממיליון ביצים כל שנה, רק מהפיילוט שעשינו בשנה האחרונה. יש פה ממש טבלה שמראה כמה ביצים אנחנו חוסרים בכל חברה. וכמובן, הפרויקט שמשפיעים בפנים, בשנה וחצי האחרונה הוא היה קצת מנומנם, פשוט כי לא הייתה כנסת, ועכשיו ממש כנראה עם הממשלת האחדות תהיה הזדמנות מדהימה לקדם חקיקה ויוזמות למען בעלי חיים. הנה דוגמה לכמה מהיוזמות שאנחנו רוצים לקדם. אם זה סימון של בשר מעובד כמסרטן ודאי, להוזיל את העלות של מוצרים מהצומח. ממש יצאת עם תוכנית להפסקת המתת כלבים. איסור מחירות פרווה וסחר בפרווה ברחבי הארץ. וכמובן שזה יכול להיות גם דברים אחרים. והשאיפה שלנו כמובן זה לגדול גם לחול. עכשיו זה טיפה, יכול להיות שידחה טיפה. אבל באמת אנחנו רוצים לגדול גם לאנגליה ולשאר העולם בהמשך. אז זהו בגדול. ממש ממש תודה. סופו מערכת ההקשבה שלכם. ונשמח לפתוח את זה עכשיו לשאלות. יש לנו איזה... יש לנו כמה דקות למי שמעוניין לשאול. עם שאלות בצ'אט. בצ'אט או כאן? היא אחרת זה זה? בוא נראה. אז אין לנו עדיין, השאלה היא אם יש מקום שאומר את הנתונים על תזונה של חולים או מתי קורונה, כמה אחוזים הם טבעונים, אז למיטב ידיעתנו אין עדיין גרף כזה, אין עדיין מחקרים כאלה. אני מנחש שעד סוף השנה, כשבאמת הדבר הזה יתקדם, אז יהיה יותר מידע לגבי זה. יש פה שאלה, האם לטבעונים יש פחות סיכוי לחלות? האם אכילה של מוצרים מהחיים מודדת את המחלה? מודדת את המחלה להתפתח. אז עוד פעם, אני לא רופא, אני לא יועץ תזונה, אבל מדברים על זה ששני הגורמים העיקריים לתחלואה עם מחלת הקורונה, זה אחד הגיל, אוקיי? שזה אין מה לעשות. והדבר השני זה מחלות רקע, שזה יכול להיות למשל כמו אסתמה, או דברים בסגנון הזה. ואני משער שבאופן כללי, זאת אומרת בריאות כללית של אנשים, גם נגיד לעשות ספורט, לאכול נכון וכו', זה משהו שעוזר, ככל שנהיה יותר בריאים, הדבר הזה יכול לעזור, אבל כנראה ששני הדברים העיקריים זה גיל ומחלות נשימתיות, כי זה באמת נגיף שתוקף את הריאות, אז אלה הדברים העיקריים. מי ששואל איך אפשר להתנדב בוויגן פרנדלי, אז אתם יכולים פשוט לפנות, או אם אתם כאילו קל לכם יותר, אתם יכולים ממש גם לפנות אליי אחרי הוויבינר, אבל דרך המלך זה פשוט באמת לפנות לצור קשר שלנו באתר, או באתר של הוויגן פרנדלי, או באתר של הוויגן אקטיב, או אפילו לפנות לדף. אז פשוט לשלוח מייל info@vegan-friendly.com. מה עוד? יש פה הרבה הערות, חפש שאלות. מישהו כתב שהיום מתו שני אנשים מתחת לגיל 50, אז כן, אז כמו שאמרתי, באמת, זאת אומרת, קבוצת הסיכון העיקרית היא אנשים מעל גיל 60, יש ירידה דרמטית באחוזי התמותה מתחת לגיל 60 ומעל לגיל 60, זה לא אומר שאנשים מתחת לגיל 60 לא יכולים למות, זאת אומרת, גם אנשים מתחת לגיל 40, יש להם, גם שם אנשים מתים,
יש את אחוזי התמותה יורדים בצורה דרמטית, מדברים על משהו כמו 0.2% תמותה לאנשים מתחת לגיל 40. בקרב נוער וילדים, אחוזי תמותה יורדים באמת למספר אפסי. אבל יחד עם זאת, יש גם את כל העניין הזה של, של מחלות רקע, שזה גם יכול להקפיץ את, את האחוזים. קורה שיש מישהו שהוא גם צעיר, נגיד היום מישהו בת 12 מתה בבלגיה, אני לא זוכר איפה, אז יכול לקרות שמישהו גם צעיר וגם בלי מחלות רקע ייפגע מהמחלה וימות, אבל עדיין זה מאוד מאוד נדיר, וצריך לזכור שכשיש מאות אלפי אנשים שנדבקים, אז סטטיסטית יהיו בודדים שגם ימותו שהם לא נמצאים במודל הקלאסי של, של החולים. אז יש פה שאלה, מה אני חושב שהאדם הפשוט יכול לעשות כדי להגביר, את הטבעונות בצל הקורונה? אז אני חושב שבאמת, כמו שאמרתי, שיש פה הזדמנות ממש ממש טובה, להעלות את המודעות לנושא הזה. זאת אומרת, עדיין רוב האנשים, תעשו סגר, תבדקו את זה, תשאלו חברים שלכם וכולי שאינות טבעונים, אם יש איזשהו קשר בין האופן שבו אנחנו מתייחסים לבעלי חיים לבין, לבין מה שקורה עכשיו. ואני משער שלמעלה 90% בכלל לא ידעו, לא הבינו את הקשר, לא עשו את ההקשר. אז זו תקופה ממש ממש טובה לנסות לייצר את הקשר הזה. גם כן, מכיוון שזו תקופה שבה אנשים יש להם הרבה יותר זמן, אז, אז שיתופים של דברים במדיה חברתית ובוואטסאפ יקבלו יחסית הרבה, הרבה צפייה. יחד עם זאת, צריך להבין שדווקא בגלל שהתקופה הזאת היא מאוד, מאוד טעונה, מאוד אמוציונלית, מאוד מאתגרת, אז גם צריכים להיות מאוד מאוד זהירים במסר. זאת אומרת, אם עכשיו אנחנו בואו נדבר עם אנשים ונגיד להם, אתם, מגלכם, שאתם מוכשים ואוכלים עכשיו בעלי חיים, יש את הקורונה הזה וכו', זה משהו שיכול to backfire ממש ממש בקלות, אז, אז באמת בכפפות, כפפות של משי, מה שנקרא להעביר את המסרים בצורה מאוד מאוד מדויקת, מאוד זהירה, כי אנשים הם נמצאים במצב קשה, הם מובטלים, הם מפוחדים, הם במוד הישרדותי, יהיה להם מאוד מאוד קשה לקבל מסר שהוא מרגיש שהוא אגרסיבי, או שהוא מניפולטיבי, או שהוא מנותק למה שקורה. וזהו. אז תודה רבה על ההקשבה. אנחנו סופר מעריכים את זה. ואני אשמח לעבור לענת, לסלט בישול. אז בגדול ענת היא טבעונית, אקטיביסטית, מזה כבר המון שנים, אקטיביסטית מדהימה בתנועה הטבעונית. היא בעיקר מתמחה בכל מיני תחום של תזונה פירותנית. יש לה המון ידע, המון ניסיון, גם בתזונה וגם בכל מה שקשור לבישול. והיא תעביר באמת סדנה, שאני בטוח אוכל ללמוד ממנה הרבה, וגם בטח גם אתם, אז ענת, בבקשה. ענת שנייה, ענת רגע. ענת, אתה מיוט נראה לי. רגע, רגע. שנייה. עכשיו בסדר? כן. כן. שומעים אותי? טוב. אז שלום לכולם, תודה לעומרי. אז אני פה עם מיקו של סושטף שלי. אתה עציג את עצמך? כן? אני מיקה ואני טבעונית 5.5 שנים, אימא. אני בת 9. כל הכבוד. טוב, אז היום אנחנו נכין דברים עם בטטות. דברים מאוד פשוטים וקלים. יש, ככל הידוע לי, 3 סוגי בטטות. גולה, כתומה, שמוכרת לרובנו ולבנה. מבחינת הטעם, לדעתי הלבנה הכי טעימה, אחרי הכתומה ואחרי הסגולה. אני ממליצה פשוט, אם רוצים פשוט לאכול בטטה בצורה הכי טעימה שלה, פשוט לשים אותה בתנור לשעה, כמו שהיא, ולהוציא, לחתוך ולשים טחינה או איזושהי גבינה טבעונית, זה הכי טעים. היום נעשה עוד כמה דברים איתם. הבטטה הסגולה יותר טעימה בעידוי. אז, אבל היא מאוד מאוד יפה וצבעונית ומהממת.
אז מה שנכין היום, אנחנו נכין ניוקי עם ירקות אפויים וחלב קוקוס ובטטה, רוטב, חלב קוקוס ובטטה. לצורך העניין כבר הכנתי כמה בטטות בתנור, חותמתי אותם בתנור והוצאתי אותם, אז באמת אפשר לאכול אותם פשוט ככה, זה מעולה. יש פה בטטה קטומה, שפשוט חותכים, מקווה שרואים את זה, פשוט חותכים, שמים טחינה או איזושהי גבינה טבעונית, זה מעולה. יש את הבטטה הלבנה, שכשחותכים אותה, היא נראית ממש כמו תפוח אדמה מבפנים, אבל היא הרבה יותר טעימה, הרבה יותר מתוקה וטעימה, זה באמת אחד הדברים המטעימים שיש, אני ממליצה לכולם לנסות ולאכול. אז פשוט נתחיל להכנת המתכון. אז אנחנו נחתוך ירקות, מיקה תעזור לי פה קצת, לצורך הרוטב אני משתמשת היום בירקות אפויים, באופן כללי אני תמיד משתמשת ברטבים בירקות אפויים, ואז מערבבת את זה עם איזשהו רוטב אחר. אז מיקה תחתוך זוקיני, אני אחתוך פלפל, ואחר כך נוסיף בטטה, בצל ופקדיר. אלה הירקות ש... אנחנו נשתמש בהם היום, אבל אפשר גם להוסיף כרובית, ברוקולי, גזר, ככל העולה על... תהיה בדמיון הטוב. עכשיו, הפלפל, אני אוהבת להוסיף פלפל אדום, כי... כן. כי הוא נותן הרבה, הוא מגיר הרבה נוזלים במהלך האפייה, וזה מוסיף מאוד לרוטב, מוסיף, זה עושה את הרוטב יותר טעים. אתם תראו שאנחנו לא נשתמש פה בשמן, רק בנוזלים של הירקות ובעוד כמה רכיבים לפני האפייה. אז אני חותכת את הפלפל ואני חותכת את הזוקיני. ופשוט נשים הכל בתבנית שתיכנס לתנור. פתחנו חתיכות כאלה בזוקיני, חצאי עיגולים, והפלפל כאלה בערך, ריבועים. שמים הכל בתבנית. אני בינתיים מקלף בטטה. גם כל הקליפות, שאנחנו רואים שיש לנו שעריות של קליפות, שתרות וירקות חיים. אני באופן אישי כבר 5 שנים בערך, לא זרקתי מחוץ לבית את השעריות האלה, הכל מקומות בחצר. זה מתפרק ממש מהר, זה ברמה של כל יום זה יורד בחצי מטר בערך, ו-30 סנטימטר, משהו כזה. כן. אז את הקליפות אנחנו תמיד עושים, כל עוד זה קליפות של פירות ורקות חיים, אין לזה שום בעיה, אז בקושי מרגישים את זה, זה מתפרק ממש מהר ובקלות. אוקיי, נוסיף את הבטטה. מי כתכתוב בינתיים את הפטריות הגדולות, את הקטנות פשוט נוסעים כמו שבן. אני אכתוב פה בטטה. פטריות שמפיניון, יש פה 2 סלסלות, אני לא בטוחה שאני אשתמש בכולן. טוב, וחתיכות כאלה זה מספיק טוב. פטריות קטנות, אני פשוט שמה אותן שלמות, רק אם גדולות אני אשים גם פטריות קטנות. עכשיו נראה לי ששמנו את כל הירקות, לא, אבל אני אשים בצל גם. כן. אשים בצל סגול. במקרה הזה, וזה יכול להיות כל הזמן במצל לבן.
אפשר גם גלעד להוסיף אם יש, ממש הכל הולך, כל מה שאוהבים. עכשיו לגבי הפסטה, אנחנו נעשה את זה עם יוקי, אבל יש פה מאחורינו כמה ארוזות עם כל מיני פסטות ללא גלוטן, יש פה הרבה מאוד סוגים, נעבור עליהם. אני אתן מקפידה כל מה שאפשר, עדיף להימנע מגלוטן כמה שאפשר, חיטה זה חומר שהגוף שלנו לא מתמודד איתו טוב, גם אם אנחנו לא חולי צליאק, גם אם אנחנו לא רגישים לחיטה, אנחנו עדיין זה חומר שמוסדר לגוף שלנו, מניסיוני שוב, אני גם לא רופאה ולא תזונאית, זה רק מהניסיון שלי. אז אני משתדלת לעשות כל מה שאפשר ללא גלוטן. אז תכף אנחנו נעבור, הצפתי את הבצל בכל הפוביות, בואו ירדה. עכשיו, טוב, אז רגע נעבור, אנחנו נשתמש בניוקי, אנחנו נשתמש בניוקי, ניוקי קנוי, זה לא מתן, אבל יש עוד ניסוגים של פסטות שאפשר להשתמש בהן, כמו פסטות הבסיס אור סטום, פסטות הבסיס סירה, אנחנו נתבסיס אדומות, תמות. נתראות אורז משני סוגים, יש לו את הדפים הקטנים השטופים, או את הדפים הקטנים השטופים, וכזה נגיע גם למוטל, כזה נגיע לה. אז עכשיו, איך אנחנו מטבלים את הירקות? מיקה מטבלת? שלושה דברים, בלי שמן. אז קודם כל ארבע כפות סויה, הנה מיקה מטבלת, ושופכת על הירקות, היא אפילו לא מערבב את המשירה את הפחלה. ארבע כפות של סירופ מייפל, הנה ארבע כפות של סירופ מייפל, הכמות הזאת היא מספיקה לחבילה אחת של ניו-יורקי, בערך שתי מנות לשני אנשים, ושום שבבי. אני אוהבת את הסוג הזה, אבל זה יכול להיות גם שום טרי כתוב בכל צורה. את שמעת אותי? כן. הם שאלו מה המצרכים, כי הם לא שמעו את זה טוב, לא שמעו את זה. אוקיי, אז נתחיל, אז המצרכים, מה שיש פה זה בטטה חתוכה, זוקיני חתוך, פלפל אדום חתוך, פטריות שמפיניון, בצל סגול, וזה מטובל ב-4 כפות. סויה, ארבע כפות מייפל, סירופ מייפל פיק, ותיזהרנו קצת שבבי שום מעל. זה נכנס לתנור על שעה ורבע בערך. אחרי, לעל 180 מעלות, אחרי חצי שעה או 40 דקות, אפשר קצת להרבב. אתם תראו שהפלפל מגיר מלא נוזלים, ביחד עם המייפל והסויה נוצר רוטב מעולה, אז זה הולך לתנור. ‫180 מעלות, שעה ורבע, ‫וכמובן שהכנתי מראש ‫איך זה יוצא מהתנור, ‫אז ככה זה יוצא מהתנור. ‫אני לא יודעת אם אפשר לראות, ‫אבל יש פה ממש רוטב ‫שנוצר מהסויה מייפל ‫והנוזלים של הירקות. ‫אז בעצם כשזה מוכן, ‫כל מה שנשאר לנו זה לבשל את הירקי, ואנחנו נעשה היום ניוקי גם כי זה הכי טעים, וגם כי זה לוקח ממש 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 זמן, ממש שתי דקות, אני פותחת את האריזה, ומכניסה לסיר, עוד שתי דקות הם יתחילו לצוף והם יהיו מוכנים, ובינתיים מכין את הרוטב. עכשיו בשביל הרוטב, אני לוקחת את הבטטות שאפיתי, ששמתי בתנור לפני שעה, והן פשוט אפויות. אני לוקחת את הבטטה ופשוט מקלפת אותה ושמה בתוך הבלנדר. בעצם השוס של המנה הזאת זה הרוטב, הוא מאוד פשוט וטעים.
אז יש פה בטטה, חצי בטטה ועוד חצי בטטה, אפשר אפילו להוסיף יותר כמה שרוצים, אתה עושה בטטה ותוסיף. היא נותנת לרוטב גם צבע, גם סמיכות, וגם טעם כמובן. טעם מעולה. אוקיי. אפילו אני אוסיף עוד אחת. האמת שעדיין לא ניסיתי את זה עם בטטה לבנה, אין לי ספק שזה יצא אפילו יותר טעים, אבל מזמנים לנסות מי שרוצה. אני אוסיף אפילו עוד בטטה קטנה שכבר עשיתי. פשוט שמתי אותה בתנור כמו שהיא, עם הקליפה, שמתי אותה בתנור, בשעה ומשהו, נעבר לקליפון, בבקשה קטנה. ילד שכה אומר שבא לו לתאום ירקות אותו בחיים לא אומר. אוקיי, אז שמתי את הבטטה בבלנדר. יש את ה... אני בטוחה שהרבה מהאנשים מכירים את המוצר הזה שנקרא נוזל קוקוס, יש אותו גם בקרם קוקוס של ROD. מוצר מומלץ ביותר להתרמה של הצבים, להתרמה שלהם, טעים ממש, זה נוצר טבעי יחסית, כמה שידוע לי. כן, ללא חומר משמר, ממש קוקוס טבעי, 70% קוקוס, 2 מים. אז לכמות הזאת שאנחנו עושים היום, אני אשתמש בזה, בגודל הזה. יכול להיות שגם זה היה יכול להתאים, אבל אני אעשה את זה. זה יש קצת יותר. אז דוברת את הדבר הזה, מוסיפה לבלנדר. שמתי פה שתי בטטות קטנות, אחד כזה של 250 מיליליטר, ארבע קופות, אנחנו רואים בענייני ארבע קופות, כל בארבע קופות. ארבע קופות קארי, שגם אני מאוד אוהבת את הסוג הזה. מי פה רוצה להפיל? מעולה. זה מה שיש, אני מוסיף גם קצת שום. גם פה אני מוסיפה קצת שום שבבי. זהו, זה הרוטב. בינתיים אני אוקיי עוד שנייה יצוף, אני אקחה את הרוטב. זאת אומרת, בטטות, חלב קוקוס, נוזל קוקוס, ונקר לי קצת שום. לא שמעו, שואלים פה, אמרת קצת משהו, איזשהו רכיב? שאלו, שום, זה מה שאמרת, שום שבבי? כן, יש פה ארבעה רכיבים, בטטה אפויה, נוזל קוקוס, קארי ושום, ארבע קופות על פעל קארי, וקצת שום שבבי. עכשיו, תכף תראו כמה זה סמיך, הדבר הזה. זה נציקה. זה פשוט ממש סמיך, זה כמו... אני יודעת אם אני יכולה להעביר את זה ב... אני אפשר לשפוך את זה פשוט. זה ממש נוזל סמיך עם הבטטה ופעם קוקוס. ועכשיו אני פשוט, הנה אני אוקיי בדיוק ספרו, אני אתנן אותם. רגע, אני אתנן אותם ואני אוסיף, אני פשוט ארבב הכל בסיר. הפטריות. אוקיי, אז אני אוקיי מסוננים. הנה זה נראה ככה. אוקיי? עכשיו אני קודם מוסיפה את הירקות. וכף. אז אני קודם מוסיפה את הירקות, עם הנוזל, יש פה הרבה נוזל, לא יודעת אם אתם מצליחים לראות, יש פה הרבה נוזל, אני פשוט שופכת, אתה רוצה לאכול? אוקיי. הנה, שפכנו, כל הירקות האפויים.
ועכשיו אני פשוט מוסיפה את הרוטב, תוסף את הכל. באמת מנה יחסית מאוד קלה וסופר טעימה, אין פה הרבה התעסקות, אז רק לשים דברים בתנור ולשפוך מזה לשעה, ואז זה הרבה בכל דבר. מנה טבעונית, בריאה, חומרי גלם בסיסיים טובים, וגלוטן תמיד עדיף, תמיד כדאי להעדיף מה שלא רוצה. הגלוטן הזה הוא סוג של דבק, קצת מעכב את תהליך העיכול. מה? אין פה שאלות. מה? שאלו אם אפשר לשים את הבטטות יחד עם הירקות בתנור. כן, באותו זמן. בזמן ששמים קודם כל את הבטטות בתנור, לשעה, שעה וחצי כזה, בינתיים חותכים את כל יתר הירקות, ומצרפים אותם לתנור גם, וכעבור שעה ורבע הכל מוכן, וכל מה שנשאר זה רק להרבב בין הדברים. ושאלו אם לא, מי שלא אוהב מי קוקוס, אם יש חלב צמחי אחר שיכול להתאים. אפשר לנסות כל חלב, כל חלב צמחי. אפשר לנסות כל חלב צמחי, הכל הולך. אני מאוד אוהבת את הקוקוס, ונותן טעמים כאלה של המזרח הרחוק, שלא פלסטינטי, בעיניי זה טעים, אבל כל חלב צמחי. זהו, עכשיו בואי נראה איך זה נראה. תודה שאפשר לראות. כן? מנה סופר טעימה. תוצרת שבחים בכל מקום שאני מביאה לך ממש, כאילו. מקבלת המון מחמאות. זהו, אז אם יש עוד שאלות, אני אשמח דניאלה תעביר לי אותם, ואם לא, אז... זהו, להיום. תודה. תודה. אחלה. אז תודה לכל מי שהצטרף אלינו. אני רק אגיד שאנחנו הולכים לפתוח פודקאסט טבעוני בישראל ראשון, ממש בשבועות הקרובים. אז יש שם כל מיני פרקים וכל מיני נושאים וכו', בין היתר גם על הקורונה, עם רופאים למיניהם ומומחים בתחומים שונים. אז אם תרצו בהמשך לעקוב אחרינו גם בפודקאסט, שיפתח בשבועות הקרובים, זה גם יהיה ממש מגניב. וזהו, אז תודה רבה לכל מי שהצטרף והקשיב ושאכפת לו, ושאחלה יום ובעיקר המון המון בריאות. אז יאללה ביי.